שבועיים? זה יום ההולדת שלי. אל תגיד לי ששכחת. לא שכחת. בטוח. כן. לא, אני רוצה שתגידי שאני אוהב אותך. אוקיי. אתה אוהב. זוכרת את החבר שלי מהעבודה? זה הבן של הדוקטור? כן, אני זוכרת. כבר אמרתי לך 1000 פעם. אתה לא תצליח לשכנע. אני יודע, זאת תהיה מתנה מושלמת ההולדת שלך. אז אני אעשה את זה יותר מושלם. זה לא יעזור לך. אתה יודע שאני מתה מפחד מהדברים האלה. מצידי, אתה יכול להסתכל פה על כל הבחורות האלה בביקיני ולעונן. אני לא עושה את זה, נקודה. לא מבין מה יש לך לפחד. זה מיליוני אנשים שעשו את זה. אין לזה שום סיכון. וחוץ מזה, הדוקטור אמר שבגלל שזה ההולדת שלך, זה יעשה לנו מחיר מיוחד. אתה גם תמצא לעשות אותה. יודעת מה, עזבי. עם הקיבעון המוחי שלך והצרות העין שלך. אני מקווה שנהנית בים. כי אני לא. למה לא? תגידי שאת בקטע הזה. די מהשטיפות מוח שלך האלה. אני אמרתי לך, זה לא יעזור לך. אני לא מתכוונת לעשות את זה. את יודעת מה? רק נעשה איזה דבר אחד. תגיע הבטן שלך. מה? כן, תגיע הבטן שלך. לא לפחדי. אני עם שתי ידיים. יופי. את מרגישה משהו עודף? משהו שנקרא שומן? נו אז. אז מה הנושא שלו? אתה לא יכול לצפות ממני לראות כמו ביום שהתחתנו. לא, בכלל לא. אבל בדיוק בשביל זה המציאו את הניתוחים האלה. בשביל לפצות על הזמן שעבר. אותי זה לא משכנע. בכלל זה נראה לי כמו איזושהי התערבות מלאכותית. בכלל, דעתי, אפילו מטמא את הגוף. ממש לא. פשוט צריכה לשמור את הראש פתוח בדברים האלה. אל תגידי לי שלא היית רוצה עכשיו לגעת בבטן שטוחה. ממש כמו דיקט. את יודעת מה? תגיעי בשדיים שלך. נו, תגיעי בשדיים שלך. אני מרגישה שהם קצת יותר נפולים, קצת פחות מעוצבים ממה שהם היו. אז מה הסייט שלו? אבל אפשר לתקן את זה. אני בכלל לא מבינה מה כל האובססיביות שלך הזאת לגבי הגוף שלי. אתה לא יכול לקבל את המצב כמו שהוא. חמודה. יודעת שאני אוהב אותך. פשוט קשה לי עם המצב הזה. גם לא מובן לי למה את לא מוכנה לעשות משהו שיעשה לי כל כך טוב. שגם יעשה לך הרגשה טובה. רק תדמייני לעצמך שאת עומדת מול מראה ערומה, מסתכלת על הגוף החדש שלך, שדיים גדולים, זקופים, בטן שטוחה. רק תחשבי על זה. אתה יודע
אתה יודע שאני אעשה הכל בשבילך. פשוט נורא קשה לי עם הקטע הזה. אולי אני אפנק אותך. תעזוב מכל השטויות האלה. היי, מה העניינים? לא, פשוט היינו בים. כן, דיברתי איתה על זה. מה אתה חושב? לא, פשוט היא עקשנית. אפשר לדבר איתה על זה. למה, תן לי רגע את אבא שלך, נדבר איתו. זה מה הוא אומר. הלו, דוקטור. מה נשמע? כן, אני יודע. לא, היא עקשנית, אין מה לעשות. פשוט עקשנית. לא, אני באמת, אני לא יודע מה לעשות יותר. מה אתה מציע שנעשה? אתה צוחק. מה ברצינות? מה, אתה מוכן לקחת על עצמך את הסיכון הזה? אוקיי. טוב, תראה, אני לחוץ פחד על הקטע הזה, אז אני מוכן, אבל אתה פשוט חייב להגיד לי מה לעשות. אוקיי. אוקיי, דוקטור, מה שתגיד. אוקיי. ביי. מותק, האוכל מוכן. רק רגע. יאללה, שלא יתקרב. מה? זה לשנינו? לא, זה רק בשבילך. די, אני כבר אכלתי קודם, שישנת.